טוב, אז אני אפתח דווקא בשאלה שנשאלתי כאן בכניסה. נשאלתי כמה שאלות. אחת השאלות עוסקת בבריאות, כן? למה אנחנו לא מדברים בסדרה הזו שעוסקת בשיפור איכות חיים בנושאים שקשורים בבריאות? אז מי ששואל למה אנחנו לא עושים הרצאות על בריאות, מה התשובה שתיתנו לו? כל ההרצאות האלה הן הרצאות בריאות, קודם כל. כי הסיבה העיקרית לחולאים שלה שאדם מביא על עצמו, העיקרית, זה הפירושים השליליים שלנו על החיים, נטייה נפשית, חוסר הערכה עצמית, חוסר מוטיבציה, חוסר משמעות, תפיסה או גישה שלילית לחיים. כמה מכם שהיו פה איתנו מההתחלה, כן? לא, מי פה היה איתנו מההתחלה? ירים בבקשה את היד. אוקיי. אתם הייתם מההתחלה. מי מכם בזכות החשיפה לתכנים האלה זכה להרגיש שהגישה שלו קצת השתפרה לחיים? אוקיי. כל מי שתשאירו רגע את הידיים באוויר, כל מי שמרים את היד עכשיו זה אדם ותיק שהרגיש שהגישה השתפרה. האם הבריאות שלנו השתפרה? האם מה כן? אוקיי. אני אומר לכם בהבטחה על סמך אותם מקורות, לא רק מעדויות מאוד מפתיעות של אנשים. כשמשנים את התפיסה, הבריאות אוטומטית משתנה. בין לילה. בין לילה. לכן ספרי התזונה, היום בדרך כלל מוסיפים פרק שלם נוסף, שעוסק בקואוצ'ינג. דוקטור מרק היימן, בספר על בריאות קלינית, מוסיף פרק על קואוצ'ינג, על מדיטציה, על נשימות, על רגיעה, ועל איך לשפר את הגישה לחיים. למה? כי זה בעצם גולת הכותרת, זה עמוד השדרה, בזה תלויה בריאות. כך שהאתר שלנו, שהרבה מכם מככבים בו, כן? אם שמתם לב, האתר שלנו הוא בעצם סדנת בריאות קודם כל. הדיסקים. המטרה של השיעורים הללו זה לא למסור איזושהי דרשה כרגע מפרשת שבוע, או איזשהו וורט כזה. יש כאלה הרבה שיעורים נפלאים. המטרה פה להיכנס לתהליך לימודי. לתהליך שכולל חוגי בית, סדנאות, קורסים, ימי עיון, דיסקים. סדרה של דיסקים שהמטרה של כל המערכת הזו, לקחת את הגישה שלנו, ולקחת אותה ממקום אחד, באופן דרמטי למקום אחר. אם אני עובר את התהליך הזה בעצמי, זה ודאי משפר את הבריאות, את מערכת העיכול, את תפקוד הלב, את מערכת החיסון, את ייצור כדוריות הדם הלבנות באופן מוגבר, כמו שהוא מדבר שם בספר. העיקר תלוי בתפיסה, בתחושת המשמעות, ובגישה שלנו לחיים. עד עכשיו, עד היום אני זוכר את האגרוף שקיבלתי מחברי, שיושב שם, אנחנו נוסעים ברכב, והוא שומע ברמקול בשורה של אדם, שזכה להתגבר על בעיה בריאותית קשה, רק בזכות זה, ברוך השם, שהוא שמע את הדיסק תודה. הדיסק תודה הזה יצר אצלו בראש כזה מיקוד, בדברים טובים שיש בחיים. איך שאין שום דבר שהוא מובן מאליו. המוח שלו התחיל להשמיט את הדברים השליליים. הוא התחבר ממש למשאבים חיוביים. אחרי שהוא מספר על הרבה מאוד דברים טובים שקרו לו בחיים, הוא אומר לו שבעיית הבריאות שהייתה לו, החלה לדאוך, ולדאוך יותר עד שנעלמה לחלוטין. חברי כנראה רמת הסרטונין שלו במוח עלתה, משם הבשורה הזו, נתן לי איזשהו אגרוף כזה של שמחה, עד היום אני זוכר אותו. אני זוכר שאמרתי לו, אתה תשמע הרבה מאוד בעזרת השם עדויות מהממות בתחום הבריאות. הסוכר, הכולסטרול, בריאות הלב, מערכת חיסון, קשב וריכוז בגלל תפיסה. יש לנו דיסק שקוראים לו תוצאות חיים, שהוא עוזר לנו לסלק חרדות ומחשבות שליליות. אז כל דיסק מדבר על איזשהו כלי שבא מעולם ה-NLP, הקואוצ'ינג או פנימיות הקבלה, שכל כלי כזה מטרתו לא רק להשפיע בעולמות, קודם כל להעביר למוח מסר. אתה חזק, אתה יכול. יהיה יציב, תסתכל לבעיה בעיניים, אתה תתמודד, אתה תצליח, תפרש פירוש חיובי. פתאום האדם שומע דיסקים לאורך זמן, המסר שעובר אל המוח, מעבר לשיפור היכולות ולהמשכת ישועות, המסר שעובר אל המוח הוא כזה חיובי, שכל דיסק כזה, כל פעם שעושה בתוכן אחר, היא מנת בריאות בפני עצמה. אלה התכנים. אז הרצאת בריאות אולי תהיה בהמשך. אבל מי שרוצה לגעת בשורש לכל מיני בעיות ולייצר בריאות בעזרת השם, אני חושב שאחת מהכתובות היא הכתובת הזו. אני רוצה עכשיו לגעת באיזשהו כוח שאני יודע שהוא מעצב את הגורל של כל אחד מאיתנו, שלכם ושלי. אם נשתלט על הכוח הזה, בעזרת השם נשתלט על הגורל. אם נשתלט על הכוח הזה, ניטול שליטה מהירה ונוכל לייצר שינויים מיידיים בנפש שלנו.
אחרי כל ההקדמות ששמענו על מודע ותת מודע, נוכל לקבל את הדבר הזה. שינוי יכול להתרחש הלילה ברגע אחד. בהרגל רע, בחרדה, באיזשהו מחסום נפשי. לפני שדבר על הכלי הזה, אני פותח כמובן בסיפור, סיפור אמיתי. זה היה בלוס אנג'לס בארצות הברית, אישה יוצאת לריצת בוקר. בריאות. יוצאת לריצת בוקר באיזשהו פארק שם, ופתאום מהשיחים מגיחה קבוצה של 12 נערים, ילדים בני גיל 11 עד 14, הם מפתיעים אותה, אוחזים אותה, גוררים אותה אל תוך השיחים, אחד הצעירים לוקח מוט ברזל של מוט מתכת, חובט לה בראש, היא נשכבת על הרצפה, אחד הצעירים שם ממש בועט בפניה, בגלל שהם חשבו שהיא כבר מתה, הם עזבו אותה וברחו. באחת הארצות שהייתה לי בתל אביב, שמתי בשקף את המאמר הזה, ששם הכותב שואל, מה גורם למוח של ילד להביא אותו לכאלה מעשים נבזיים? מה גורם לאדם לעשות כאלה מעשים מכוערים? למרבה ההפתעה, בכתבה מצוין, הם לא היו תחת השפעה של סמים, לא היו אלכוהוליסטים, לא היו מבתים עניים, הם היו דווקא בני טובים שלומדים בבתי ספר יוקרתיים, פרטיים. אז מה גורם ל-12 חברים? לא רקע לאומני, לא גזענות, לא שום דבר. הם פשוט קראו לזה כיף. כשאתה רואה את הכתבה הזאת, אתה אומר, תראה לאן המוח יכול לקחת באופן קיצוני את האדם, לאיזה הישגים, לאיזה פעולות. אני מוריד את השקף הזה, שמתי שם שקף אחר, שמתאר שבאותם ימים, פשוט בעיר אחרת, היה איזשהו גשר בארצות הברית שהתמוטט. הרבה מכוניות נפלו לתוך איזשהו אגם כפו. עד שהגיעו המסוקים, הרבה אנשים מצאו את המוות שלהם באגם הזה, טבעו. היה שם איזשהו אדם שהחליט לקפוץ אל תוך האגם ולהתחיל להציל שם אנשים אחד אחרי אחד. אבל הוא הגיע לאפיסת כוחות, כי הוא התאמץ הרבה, הוא הציל הרבה אנשים וגם הקור של המים גרם לכך שהוא החליף את החיים שלו בחיים של אחרים. הם פשוט ניצלו והוא מת. וגם בשקף הזה שואל המחבר, להבדיל מהמקרה הקודם, מה גורם לאדם להחליף את החיים שלו בשביל אדם שהוא לא מכיר, למסור את הנפש עבור אנשים שהוא לא מכיר אותם בכלל. ואז אני רוצה להמשיך לשאול, מה גורם לילדים לעשות כזה מעשה? מה גורם לאדם רגיל לעשות מעשה כזה הירואי? מה יוצר גיבור? מה יוצר נבל? מה יוצר נדיב? איזה כוח עושה בן אדם קמצן? האם יש איזשהו כוח אחד שכולל את כל ההתנהגות האנושית שלנו? הכוח הזה שאני מדבר אליו, הוא הסיבה לכל פעולה שאתם תעשו בזמן שאתם ישנים ובזמן שאתם ערים. צדיק ואדם הכי חומרי שבעולם. כל פעולה, אני רוצה להוכיח את זה, ואני רוצה שאתם לא תסכימו איתי. אני רוצה לקבל בברכה כל ניסיון לחלוק על מה שאני אומר כרגע. יש כוח אחד שהוא בעצם, הוא זה שקובע אם אתה גיבור, נדיב, נבל, רשע, או עושה מעשים כאלה מכוערים, או אדם שמגיע להישגים. יותר שורשי מדמיון. למה הכוח הזה חשוב? כשאנשים רוצים עושר, רוצים שמחה בחיים, הם מנסים לשנות את ההתנהגות שלהם. אם אתה רוצה להיות מאושר, אדם מסוים חושב, צריך להפסיק לעשן ולהיות בריא. אדם אחר, אם אתה רוצה להיות מאושר, תתחיל לפתח משמעת עצמית ותעשה פעולות שיביאו אותך אל ההצלחה בעסק שלך. אם אתה רוצה להיות מאושר, תתחיל לשבת ולתת זמן עם הילדים שלך. אם אתה רוצה להיות מאושר, תתחיל להתנהג אחרת אל אשתך בבית. אם אתה רוצה להיות מאושר, תתחיל להשקיע בעצמך ותפסיק להזיק לעצמך לידי כל מיני הרגלים רעים. בסדר, אנשים מנסים לשנות את התוצאה של ההתנהגות הרעה, מנסים פעם ופעמיים, רוב העולם לא מצליח, ואז הוא מתייאש, ופשוט נשלט על ידי ההרגלים הרעים שלו. מה הסיבה? אנשים מנסים לשנות את התוצאות של המעשים, את הדבר החיצוני, במקום לשנות את הסיבה לכל התנהגות אנושית שהייתה ותהיה בעולם. מהי הסיבה לכל התנהגות אנושית? זה כוח שנקרא התאומים. זה בעצם שני תאומים, שכל אחד פועל לנו לכיוון אחר, שקוראים להם כאב ועונג. והנה ההנחה שלי, ואתם תשאלו עליה מה שאתם רוצים. כל פעולה שאתם עושים בעולם, היא או כדי לברוח מכאב, או בגלל שאיפה לחוות עונג. זו ההנחה, וזה סגור ומוחלט מבחינתי. כל פעולה שאתם תעשו בעולם,
היא או כדי לברוח מכאב, או כדי לרדוף אחרי עונג. אמר לי מישהו באחד ההרצאות, כל פעולה זה בלברוח מכאב או לחוות עונג? אמרתי לו, כן. אומר לי, רגע, אני עכשיו רוצה ליד איזשהו טרמפ. ילד מתוך הרכב אומר לי, סליחה, איך מגיעים למקום כזה וכזה? אני אמרתי לו, עושה ישר ומינה, גם זה מתוך כאב ועונג? אמרתי לו, כן. למה? אומר לי, מה פתאום? סתם אמרתי לו, למה לא ענית לו? זאת אומרת, למה אמרת לא רוצה לענות לך? כי אם לא תענה לו, זה לא נעים, נכון? לא, אל תענה לו. למה לא ענית לו? למה לא התעלמת? זה מה שאני אומר. כי לא נעים. הסיבה ש... או, למה התעלמת? זה כואב לך לענות? למה כואב לענות? אם יש אדם שהוא לא ענה, למה הוא ענה בדרך כלל? כי מדובר סתם דוגמה באדם שלא מתאים לזרם שלו, ללאום שלו, להשקפה שלו, שהוא סתם עצבני. כרגע מהלך של התייחסות הוא כואב. למה אדם לא מפסיק לעשן? כן. אבל נשאלת האדם, למה אתה עושה מה שאתה עושה אם לא בא לך? אל תעשה את זה, למה אתה עושה? כי הזוגיות מחייבת, כי החיים מחייבת. ואם לא תעשה, מה יקרה? אז יהיה משהו בין הזוגיות. מה יהיה בזוגיות? כן. מה יהיה? את לוקחת את זה לכל, לא אני, את דיברת. מה יהיה? זה כמו שמישהי אמר לי, תשמע, אני לא הולכת לעבודה, לא בגלל כאב ועונג. אמרתי לה, אז אל תלכי לעבודה. לא, אני לא יכולה. למה את לא יכולה ללכת לעבודה? זאת אומרת, צריך ללכת לעבודה. אם לא תלכי, מה יקרה? יפטרו אותי, לא יהיה כסף, הבוס יכעס עליי, תודה רבה, כאב. למה את עושה, או אותו אדם עושה משהו שלא בא לו לעשות? יש המוני אנשים כאלה שיש להם מערכת יחסים. היינו קבוצת חברים גדולה, והייתי רואה זוגות שחיים בסבל ביחד. והחבר כל פעם בא ופורס לך מגילה למה הוא שונא את בת הזוג שלו, והוא רוצה להיפרד ממנה, והוא לא רוצה להיות איתה. אז למה אתה לא נפרד ממנה? זה כואב מאוד להישאר איתה. זה עוד יותר כואב להיפרד ולהישאר אולי לבד מאין סוף סיבות שלו. ברגע שזה יגיע לסף הכאב בקשר, הוא בשנייה אחת. שינוי יתחולל בן רגע והוא יעזוב. מה שאני רוצה לשאול כרגע, האם אנחנו יכולים לייצר כזה סף של כאב או סף של עונג שיטיס את התת מודע שלנו לפעולה? כבר נגיע לזה. יש עוד דוגמה אולי הפוכה ממה שאמרתי? היא שאלה, אותו אדם שקפץ לאגם, לתת את החיים שלו במקום חיים של מישהו אחר, להציל חיים, למה הוא עשה את זה? בואי תעני את, למשל, למה לדעת איך הוא עשה את זה? שואל שאלה, האם יש סיכוי שיעמדו שם אנשים ולא יקפצו להציל את האנשים האחרים? יפה. למה יש כאלה שקופצים, יש כאלה שלא? לכולם יש אותם אינסטינקטים, נכון? למה אצלו הוא עזר אומץ וקפץ למים? הוא יגיד לך, אידיאולוגיה, ערך עליון, או אני לא יכול לסבול את המחשבה שיש פה אישה או אדם שטובעים באגם, ואני לא אעשה כלום, איך אני אחיה עם עצמי כל החיים? יפה. הוא לא יכול לסבול את הכאב שמישהו מת לו מול העיניים והוא לא עשה משהו. הוא לא יכול לפספס את הערך העליון. אז זה או כאב, או מה זאת אומרת? לזה חונכתי, להציל אנשים. או כאב או עונג. יש אנשים שבצבא שומעים את הפקודה קדימה הסתער. כשהם מסתתרים מאחורי סלע ושומעים את הניפוץ של כל הכדורים, הם יודעים שיש סיכוי שכשהם ירים את הראש, הם מתים. רוב החיילים על פי מחקר שעשו בצבא הגנה לישראל, שואלים להם, למה אתה קם? אומר, אני לא יכול לסבול את העובדה שחיילים בצוות ימותו, ואני אתחבאתי מאחורי סלע. אפילו קדימה הסתער, לפעמים זה לברוח מכאב שאני לא יכול לחיות איתו. אני לא יכול לסבול או לחיות עם עצמי אם לא נתתי לו צדקה, והוא זקוק. אוקיי? הרבה מאוד פעמים אתה נותן צדקה או עוזר למישהו, לאו דווקא בגלל רדיפה אחר עונג של איזה כיף, עשיתי מצווה, אני שמור ומוגן יותר. בגלל ש... כואב לי! אני לא יכול, אני נותן לו כדי להרגיע את הכאב הפנימי. שואלים פה של הרחמנות. רחמנות זה כאב ועונג, מה אתם אומרים? כאב גדול. אני רואה עכשיו את הכלב שם, ברחוב, יורד גשם, והוא מבקש אוכל, ואני יושב בבית החם, אני לא יכול לשמוע את הבכיות שלו, אני פשוט קם, הולך ונותן לו את האוכל. נכון? לברוח מג'וק. לקפוץ על השולחן כשיש עכבר בבית, זה כאב ועונג? בדרך כלל זה לא נובע מתוך עונג, זה כיף, בוא נברח, נכון? זה ממה? זה פשוט הצער, הכאב ולראות אותו. כאב הוא לא צריך להיות כאב פיזי. כאב יכול להיות תחושה של השפלה, פגיעה באגו, עצבות, בדידות, שעמום, עוני, מחלה פיזית,
חוסר ביטחון, פחד, נכון? כבוד שנפגע. עונג זה לא גלידה דווקא, זה יכול להיות גם גלידה. יכול להיות שמחה, סיפוק, עושר, גאווה, כבוד, מיצוי עצמי, עמידה בערך, הירואיות, השתייכות לקבוצה, משהו למען. כאב ועונג. אין שום פעולה בעולם שאנחנו נעשה. מה הסיבה שאתם יושבים פה עכשיו? יש כאלה לברוח מכאב? יש אחד של, תשמע, כיף לי, אני רוצה ללמוד טכניקה לשיפור הביטחון העצמי. אבל גם פה זה רק בגלל כאב ועונג. מה הסיבה שעשיתם קפה פה בהפסקה עכשיו? עונג. כן, שאלה. האם יש אנשים שמוכנים לחוות הרבה מאוד כאב כי בסוף יהיה קצת עונג? או? אני אספר לך על אדם שאני מכיר, רגע. אדם יושב בבית, קר בחוץ. הוא כבר עם הפיג'אמה, עם מכנס קצר, אין לו כוח לצאת החוצה. הוא יודע שכדי שהוא עכשיו יצטרך להתלבש, לשים את הנעליים, לשים ג'קט, ללכת לנסוע לכספונט, לחפש איזושהי חנות פתוחה בלילה כדי לקנות סיגריות, זה הרבה מאוד כאב. זה כאב לצאת עכשיו מהבית החם, כאב לנעול את הנעליים, לשים את הבגדים, כאב לצאת בגשם עם מטריה, כאב להתניע את האוטו ולנסוע לכספונט, כאב גם להוציא איזה 20 שקלים. למה הוא עשה את כל זה? בשביל מה? לא בשביל... העונג שבסיגריה. אספר לכם סיפור שיהווה דוגמה כמה אדם מוכן לסבול כאב בשביל לחוות עונג. שירתי בצנחנים בגדוד 101. שירתי בצנחנים בגדוד 101. שם היינו עושים מסעות. חיילים עושים מסעות, מסע של 2 קילומטר, 4 קילומטר, היעד הסופי, מסע של 120 קילומטר, לקבל את הקומטה האדומה, ואולי גם את הכנפי צניחה במסלול נוסף. כשהתחלנו את המסלול הזה, כל המחלקה שלנו, כולם התפקעו מצחוק, שמראו שהגיע חבר, לא משנה באמת מה השם שלו, אדם שמן מאוד גדול, שאתה אומר, מה לא ולחיל הצנחנים? כאילו, מה הוא עושה פה? הוא יכול להיות טבח, הוא יכול לעמוד בשקם, שישב בבית, יקבל פטור מצהל, אבל לשרת ולעבור מסעות? עכשיו, אמרנו ברור שבמסע 2 קילומטר הראשון שצריך לרוץ 2 קילומטר, הוא נעלם. עברנו את מסע 2 קילומטר, רואים את אותו אדם, מגיע לאוהל בסבל רב, כולו מזיע, מתנשף, אבל עבר את המסע. וואלה, 2 קילומטר, חכה שנגיע 10 קילומטר, הוא ברור נעלם מהמחלקה. האדם הזה עבר את מסע 10 קילומטר. הדבר המפעים שבמסע 20-30 קילומטר שאנשים רגילים נשברו, האדם הזה הצליח תמיד לסיים את המסעות. עכשיו, היה לו סבל במסע? הוא ילך עם חליפת גשם, חם, בוץ, קר, עליות, ירידות, נפילות, משקל על הגב. למה הוא עשה את זה? אל תעשה. כי הוא מפחד מסירוב פקודה וללכת לכלא, כי הוא מפחד להתבייש ולומר, זרקו אותי מחיל הצנחנים, או שיש לו עונג מסוים שהוא שואף אליו. פעם אחת, אחרי אחד המסעות הארוכים, שאלנו אותו, תגיד, רבנו, מה זה, איך אתה מסביר את זה? אנחנו התאמנו לפני השירות בצהל, עשינו הכנה, אתה בא ככה עם כל התארים שלך ומצליח לעבור את המסע. אז הייתה לו תשובה שלימדה אותי עוד משהו בכוחות נפש האדם. ואם הסיבה לעונג יכולה להיות מאוד מאוד מטופשת לעולם, אבל לאדם הפרטי היא סיבה שתעזור לי לצלוח הרים וגבעות. הוא קם, אמר, אתם שואלים למה יש לי כוח לעבור את המסעות? הוציא מהתיק שלו כנפי צניחה, שהוא קנה במשהו מזויף, שהוא קנה כאילו מחנות שנקראת ריקושט, כן, בתחנה מרכזית. הוא שם אותה פה, הוא הוציא קומטה אדומה משופצרת מוכנה, ושם אותה כאן, סידר את הבגדים והחל להלך באוהל הגדול שם ולעשות מסע דוגמנות, והוא אמר משפט אחד, אתם יודעים איך יסתכלו עליי שאני אצא הביתה ואטייל בתחנה מרכזית? אתם יודעים איך תהיה ההרגשה? והוא מנקה את הכנפי צניחה, אתם יודעים? שאני אלך בטיילת, מי יסתכל עליי ואיזה מבטים? אתם יודעים מה יהיה לי? אותו הרגשתי כל אחד בחלומות שלו, אבל זה היה מספיק בשבילו, בשביל לעבור עם כל המשקל העודף, את כל המסעות. למשל, אני מכיר אדם שמעשן, והרופאים אומרים לו, תמשיך לעשן, סרטן הרעה שלך ילך ויחמיר. אתה הורג את עצמך. האם שמעת על אנשים כאלה? שלמרות שהוא יודע שהוא משתעל ומקיא, וסליחה מכבודכם, לחות, וכשהוא עולה במדרגות הוא לא יכול לנשום. האצבעות שלו יש להם צבע צהוב, השיניים שלו הצהיבו, הריאה שלו שחורה. הוא רואה שזה הורג אותו, והרופא אומר לו שהוא חולה במחלה בגלל זה. לא מסתדל, הוא ממשיך לסבול, איך הוא מעשן?
כי יותר כואב לו להפסיק לעשן מאשר הכאב של הגוף כרגע. עכשיו, פה אני מגיע ל... בואו נתקדם הלאה.